למה לרמות אותו? זה כולם עושים היום. בסדר, במקום של אנשים משתדל להיות איש. נכון. אחר כזה לזכור את החנות. למה כולם מסביב יגנבו. לא חסר לו נזקים. עכשיו, הוא שאל את אותו סבא, אמר לו, הסבא תראה, אם אני אזכה לאכול מהתאנים האלה, מה טוב? ואם חס ושלום אני לא אזכה, אז כמו שאבות אבותיי השאירו לי, ככה אני דואג למי? לילדים שלי. נכון? כן. אבל אולי תשב לידי. הרניסים, איפה עכשיו עשית פה? אני מקבל ממך כוחות. הם יושבים שם שתיהם, זה מקום קבוע, אם לא, אביגל פה לא מחזיק ככה, אני זוכר אותם בילדותם, עזריאל וגבריאל. הסבא הזה אמר לקיסר, אמר לו, טוב, אם אני אזכה, אני אדאג שאני אוכל, ואם לא, לפחות שהילדים שלי ייהנו מהפירות. אמר לו הקיסר, אם ביום שאתה תזכה לאכול מהפירות האלה, תבוא לבקר אותי. עכשיו תבינו, הוא היה רוצח יהודים על ימין ועל שמאל. זה לא אדם שהוא אדם נחמד, זה אדם מסוכן. רק מה? הוא ראה את המרד שיש לו, את ההשקעה לשאוף קדימה, לעשות, את זה הם תמיד העריכו. תרבות יוון תמיד חיפשו להתקדם. את השאפתנות הזאת, בזה הוא קינה. איזה יופי, איזה עוצמה, איזה כוח. ואז מה שקרה, עברו כמה שנים טובות והתאנה נתנה פירות. הזקן הזה כבר בגיל 100 ולא יודע כמה, לקח סלסלה אחת, מילא אותה בפירות והלך לקיסר. הגיע לקיסר, בחוץ עומדים שומרים יוונים גדולים. אומרים לו השומרים, למה באת? הקיסר הזמין אותי. למה הוא הזמין אותך? הוא רוצה לאכול תאנים. אמרו, הנה, הגיע זקן פסיכי. ברח מבית אבות, משהו השתבש אצלו בקופסה, עשה שוק, רוצה לבוא לקיסר. אבל הוא לא מוותר, הקיסר הזמין אותי. טוב, לרצוח אותו בלי אישור מהקיסר הם לא יכולים. הלכו לבקש אישור לרצוח אותו. באים לקיסר, כבוד המלך, כן, יש בחוץ סבנה שהוא מבזה אותך. איך הוא מבזה אותי? הוא אומר שאתה קראת לו לאכול תאנים. אמר מה כזה חטוף, תביאו אותו אליי, אני כבר אדאג לעשות ממנו דוגמה. ואז נכנס לשם, רואה אותו המבוגר, רואה הקיסר את הסבא הזה, אומר לו, סבא, מי הזמין אותך לפה? אמר לו, אתה. אומר לו, מתי? אתה זוכר לפני כמה שנים, אתה נסעת בכרכרה עם כל החיילים שלך, עברת ברחוב זה וזה, ראית את הפרדס שלי בפינה, אני שתלתי תאנה, אומר לו, אתה מהתאנים. אומר לו, כן, מה שלומך, מה העניינים, נו מה? אתה אמרת לי שאם אני אזכה לאכול מהפירות שאני אגיד לך, כן, הנה אלה הפירות, ואני פה. קרא הקיסר לחיילים שלו, שיראו מה זה דוגמה לאדם שהוא זריז, ואדם שהוא עושה את העבודה כמו שצריך, אמר להם, תרוקנו את הסל הזה, ותמלאו אותו ביהלומים ואבנים טובות. ההוא היה עובד בדברים הכי פשוטים שיש, מגיע הבית בכבוד, בהדר, שומרי המלך מלווים אותו. למה? שלא ישדדו אותו. המלך נתן לו מתנה, ראו כולם קיבלו פחד. השכנה ראתה את זה, יצא לה העיניים. למה? פעם אישה הייתה לובשת מעיל פרווה שיהיה לה חם. היום אישה לובשת מעיל פרווה, למה? שלשכנה יהיה קר. תחרויות. היא רואה עכשיו זאתי השכנה, מה? נהייתה מיליונרית, כואב לה, היא רוצה גם. שאלה אותו מה קרה, אומרת לה, אל תשאלי. אנשים תמימות, כנות, לא מבינות הרבה. אומרת לה, את לא יודעת, הקיסר הזה ראה את בעלי שותל תאנים, ביקש ממנו תאנים, נתן לו תאנים, הביא לו הרבה כסף. אמרו, וואו, הוא בטח ממש אוהב תאנים. בא לבעלה יום, שלח תאנים לקיסר, שלח תאנים לקיסר, שיגעה אותו, בסוף אמר לה, טוב, בסדר. לקח, לא סלקלה, לקח בלה, מלאה תאנים, גדולות, הכי יפות שיש, הכי כבדות, ובא למלך. רואים אותו, שאומרים, נו מה קרה? באתי להביא למלך תאנים. אמרו, טוב, מה קורה פה עם התאנים? ההוא לא מזמן הגיע, סבא עכשיו הגיע אחד צעיר.
נכנס למלך, המלך שמע את החצוף הזה, אומר לו המלך, אני מעריך את העבודה של אותו זקן. אתה מגיע לפה בלי לעבוד, בלי כלום, אתה רוצה לקבל משהו, אני אראה לך מה זה לקבל. ציווה המלך אותו יום שאותו אדם עומד בחוץ, וכל מי שנכנס וכל מי שיוצא לוקח מהסל הענק הזה תאנים וזורק לו על הראש. אם לא פגע עוד הפעם, ועד שזה לא נגמר, אין לו רשות ללכת. ההוא חזר הבית, המדרש כותב, נתן לאשתו מכות, שם ישמור, כל העצבים והבושות הוציא עליה. כל זה למה עצלות? אדם אסור לו להיות עצלן. למה בעולם כל כך שונא את העצלות? השעמום מביא לידי חטא, והחטא, מה? הוועדה לא רק עצלה, הוא אומר, אני רוצה להיות עצלה, לא רק עצלה. הוועדה מחריג להיות עצלה? אדם עצלן לעבודה שלו הולך, נראה לי זה מיומן שאתה רוכש. כולם אוהבים לנוח, אתה שומע? הכלל 90% אם לא 99% אוהבים לנוח, נכון? כן. אנחנו רואים ש99% מהעם יושבים בבית או הולכים לעבוד? לעבוד, אין להם ברירה. אין להם ברירה. למה? כי זה חשוב. כמו שהגשמיות חשובה לך, אתה גם צריך שהרוחניות תהיה לך חשובה. אתה לא תעבוד על הרוחניות ועבדת רק על הגשמיות, העונש יהיה גרוע. בגלל אומרים בתפילה, משיב הרוח ומוריד הגשם. צריך להוריד את הרוח, קודם כל להוריד את הרוח ולהוריד הגשמיות. משיב הרוח, שהרוח קודם כל תהיה, משיב הרוח ומוריד הגשם, להוריד את הגשמיות. הבנתי אותך. אתה התכוונת להגיד שאם אדם משיב הרוח, אם אדם עושה רוחניות, אז מוריד הגשם הוא מקבל גם שפע. לא, על ידי שהוא מעלה את הרוחניות שלו, הוא מוריד את הגשמיות, ועל זה הוא מקבל שפע. אסור להוריד יותר מדי את הגשמיות. אתה יודע למה? אני אתן לך משל. היה אדם אחד, היה לו סוס. והוא אמר, מה זה, הסוס הזה אוכל כל יום 3 קילו גזר על היקר. טוב, התחיל להוריד לו. כל פעם הוריד לו קצת, עד שבסוף הרגיל אותו בגזר אחד ליום, ואז הסוס הזה מת. עכשיו, למה הסוס הזה מת? היה רעב. אותו אדם אמר על הכזה באסה. עד שהוא התרגל לאכול גזר אחד ליום הוא מת. אתה מבין? אם אדם יוריד יותר מדי את הגשמיות, הוא יהיה כמו אותו סוס מת. מה זה יותר מדי, תסביר? מה זה יותר מדי? אדם צריך הגמרא. המשנה אומרת, בית נאה, אישה נאה וכלים נאים מרחיבים דעתו של אדם. אדם צריך שלווה כדי ללמוד תורה. אדם צריך שיהיה לו שקט. אדם שיש לו חובות, אין לו שקט. רודפים אחריו בלי סוף, נכון? אז אדם צריך שיהיה לו בית נאה. מה זה בית נאה? מקום שטוב לו להיות שם. אישה שהוא שמח בה. יש אחד אומר אשתו מלכת היופי, וכל העולם אומרים שהיא מלכת הלילה. אתה מבין? אבל הוא מבסוט עליה. אמר לו, מברוק, שיהיה מבסוט. אדם צריך שיהיה לו שמחה להיות בבית, שיהיה לו שמחה להיות עם האישה שלו, שיהיה לו שמחה להשתמש בכלים שלו. ברגע שיש לו את 3 הדברים האלו, הוא כבר יכול ללמוד תורה בכיף. ואם הוא לא לומד תורה, אז פה יבוא עליו הקטרוג. הרי בורא עולם יגיד לך, עבודה טובה, הבאתי לך. אישה טובה, הבאתי לך. ילדים טובים, הבאתי לך. דירה נאה, הבאתי לך. יש לי חבר, הוא מרוויח משכורת יחסית גבוהה, הוא הלך והזכיר לו דירה ב6,500, בראשון וילה גדולה, מזרקות, עניינים, 6,500 לחודש. והוא מחפש לקנות מסיעה בסכום יחסית נמוך. אמרתי לו, שמע, אתה לא נורמלי, אתה משלם 6,500 כל חודש. יש לו 2 הורים זקנים מהגר איתם, עכשיו נולדו לו תאומים, אז הוא החליט שהוא עובר דירה. טוב, איזה בית? לא, הלך על הלוקסוס. טוב, יש לו את הכסף, הוא משלם, נוסע לו על רכבים יפים, סוחר מכוניות, קונה, מוכר, עובד בעין הרע, מרוויח טוב. אבל מה ההיגיון? איפה? זה גזרה של בורא עולם לאיבוד ממון. ועל מי הוא יקץ? הוא יבוא בטענה לבורא עולם, אני תרמתי והביתי והבאתי ועשיתי. למה לא זיכת אותי בבית? הוא אומר לו, בבקשה, הבאתי לך כסף כמו חול, איפה זרקת אותו? 6,500 זה לא סכום רגיל. וזה מה שהוא משלם.
השכירו וילה עם מזרקות, עם עניינים והכל. היום הסכומים של היום זה יחסית. זה בזול. 6,500 שקל זה יקר מאוד. היום אמר בחדרים, כבוד הרב, תמשיך בשיעור, יוצאים מהחוצה. אהוד ברק הסכים דירה ב-50,000 שקל בחודש. יוצאים מהחוצה. 50,000 שקל בחודש. זה משהו אחר. כמה תזכיר לו את הדירת חדר שלך, היום המחירים חבל על הזמן. אני מבין? בסדר. לא, יחסית זה לא היה קשה שלכם. זה יקר. מה לא? יחסית. איך אתה אומר רשימת ה-6.5 קילו רק אני יודע מה זה בתל אביב ב-6.5 6.5 גם בתל אביב זה יקר. בטח. תאמין לי יותר טוב בתל אביב. גם ב3.5 שקל זה יקר. אבל לא... לא מדבר איתך על דירה בגיבוש ספר. זה היה לוקסוס, אתה קוראים לזה דירות קטנות. אומר לך בראשון, איפה אמרת? ראשון. ראשון, לא אמרת מגדל יהיו בתל אביב. ראשון זה לא. זה גם הברק שלנו. בואו, חבר'ה. בראשון זה לא... כמה משכנתה הוא ישלם לבית? לא יותר מסכום של 5,000. לא חבל על ה6,500 האלה? בטח לא. זה גזירה של אדם שיש לו איבוד ממון. זה